שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ומשמש בתפקיד העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את השיר הידוע, לא זכיתי באור מן ההפקר, שאף על פי שחושבים שעל המשורר לשבת בעליית הגג, להשתעל משחפת ומתוך הדומייה הפנימית לחפון את האור, את האור הזוהר שהוא כולו שלו, ביאליק מראה לנו שיש את הצד השני, מה קורה כשאותו אור מגיע לקורא, ואיזה סוג של תשלום צריך לשלם המשורר על אותו דיאלוג נוקב בין כותב לקורא. אני אקרא את השיר בניגון אשכנזי. לא זכיתי באור מן האפקר, אף לא בא לי בירושה מאבי, כי מסלי וצולי ניכרתי וחצבתי מלבבי. ניצוץ אחד בצור ליבי מסתתר, ניצוץ קטן, אך כולו שלי הוא. לא שאלתיו מאיש, לא גנבתיו, כי ממני הוביאו. ותחת פטיש צרות היה גדולות, כי התפוצץ לבבי צור עוזי. זה הניצוץ אבניתה זה לעיני, ומעיני לחרוזי. ומחרוזי התמלט ללבבכם, ובאור אשכם מצאתי ותעלם, ואנוכי בחלבי ובדמי את הבערה השלם.